בין כל המושבות בארץ ישראל אין מושבה גדולה ויפה כמו זיכרון יעקב. כאן נערך הקונגרס הראשון של היישוב היהודי בארץ ישראל ביוזמתו של מנחם אוסישקין. כאן נוסדה אגודת המורים העבריים. השפעתו של הברון רוטשילד ניכרת. עיקרי זיכרון נוהגים כבני כרך צורפתי, ולכן יחשבוה לפריז אשר בארץ ישראל. ליד המושבה מתנסה היקב לעשיית היין. הוא רחב ידיים ונערך על פי תוכנית היקבים שבצרפת, והוא שני ליקב ראשון לציון בגודלו. בתוך המושבה גן גדול ובית תפילה נהדר ומפואר מכל בתי התפילה אשר במושבות. בשבת האיכרים לובשים את מיטב מלבושיהם, ובתום התפילה יוצאים לכיכר בית הכנסת ומשוחחים על חסדיו של הנדיב הידוע ועל צורכי עבודתם. מייסדי זיכרון יעקב הם מעולי רומניה. ישנם עיקרים אחדים העובדים בשדות ומגדלים חיטה, אולם ברוב האדמה נטעו גפנים. באביב מרססים את אשכולות הפרי במי כופרית שלא יפגעו בו המזיקים.